אחרי שקנינו ביפרש, נלך לפגישה קטנה בטינק, חצי שעה. חצי שעה של פגישה. אחרי זה צילומים קצת קצרים ולמפגש. תהיה במפגש. אבל עכשיו יצאנו מטין והיה מאוד נחמד. אחרי שיצאנו מהפגישה, סיימנו את הצילומים, כמובן שאסור לנו לדבר על זה, הישר למפגש פה בשרונה. אין פה עדיין אף אחד, אנחנו מקווים שלאט לאט תתחיל להתמלא ויהיה מעניין ויהיה כיף. טוב חבר'ה, יש לי מסר סודי אליכם. ילד, אני בעצם חציל. אני חציל, כן. מה שמה, תקלו, פגשנו מעריץ, תקלו. הנה, פגשנו מעריץ. מעריץ, מעריץ. מה קורה? ברוכים הבאים לבלוג שלי של דקל צ'אנל. רציתי לומר לכם ש... תעשו שם, יחד! רגע, מי רוצה פוסטר? וואי אתה לא מבין לי, אני לא מפרסם אותך, יודע מה? יש רתם, אתם גרים באותו בית אבל לא באותו חדר! כמה אנשים, אינה על העולם, כמה אנשים. לא, אבל לא הרבה אנשים. יש פה גם את איתי! איתי, וואט! אינבר! גם הוא כאן! יו, אתה בסדר? אני יכול להיות בבלוג? יו, זה חפטז! אני לא מאמין, אפשר תמונה! מה זה, כמה זה לך, כל הדבר הזה? אבל תרקדו אותי, זה לא כיף לבד. וואי, NBA. ראיתי הומואים בעבר, כזה עוד לא ראיתי. נראה לי אני שורף את הפריים מאחורה, אבל לא אכפת לי. תצלם מלמעלה כי ככה גיא טיווי עושה, אני רוצה להיות כמו גיא טיווי, אוקיי? אוקיי, אוקיי, לא אכפת לכם, לא אכפת לכם, אה? סיימנו! שואל לי ששפרו אותנו לסאב, וכתומי, תומי... אני לא סוגו מי הוא, אני לא כתומי. את תביא את היד. אני מזהיר אותך, אני קשה למה... תגיד לי, לאון, מה נראה לך, לאון? מה נראה? כן, אז כמו שני אנשים חכמים, שוב פעם שכחנו להדליק את המיקרופון, אנחנו נורא נורא מצטערים על זה. אתם מוזמנים להשאיר למה את התכתובת ולא לאכול סולת. בכל מקרה יש כאן שני סרטונים שכנראה שתאהבו וגם כפתור שם על הערוץ.